לכולכם, הרב דוקטור גיל גרשון טיבון, לדבר היום על מושגים בסיסיים שיש בתוך חיק המשפחה. אבא, אמא, הורה, משפחה, זוג, נשואים. מדוע המילים האלה דווקא בשפת הקודש מצויות? ובכן, המילה אמא היא ברורה מלשון אם, שזה המילה העתיקה של חז"ל עבור הרחם, מלשון אמון, כי האמא נוטעת אמון בילדיה, אמון כי אמא מאמנת את ילדיה אל תיטוש תורת אמך, מלשון אמת ואמונה, כי אמא נוטעת בילדיה את האמונה, כפי מה שהיא קובעת בנפשה, לשם ילכו הילדים. אז אם כן כבר עברנו על הכל, מה נשאר לדמות האב? האב מלשון איבו, פריו, הסטארטינג פוינט, נקודת ההתחלה, מה הכיוון שהאב מתווה? לנו מראה שהוא הולך. אבא יכול לדבר עד מחר על כך, על חשיבות הערכים, המוסר, התורה בבית, אבל בזמנו החופשי הוא יושב מול העיתון הפתוח ולא נותן רגע אחד של פנאי לתורה. וכמו שמורי ורבי הרב שטיינבוך, שליטה כותב בספריו, בטעם בדעת, בפסקיו, תשובות ושאלות הרב שטיינבוך, שאדם ניכר בשעת הפנאי שלו, מה אתה עושה שם? לא מדברים כשאתה עייף מאוד, מדברים כשאתה ער וערני, ואין לך כרגע עבודה. ומה העבודה שבחרת, האם עבודה שהיא מנוטרלת לגמרי מרוחניות, אולי זה בעל כורחה, אבל בשעת הפנאי שיש לך, האם אתה מקצה זמן ללימוד תורה, לערכים, למוסר, לבית, לאשתך, לבעלך, לילדים, או שזמן הזה הוא זמן שבלה, זמן של כלום, זמן שבלי, מה אתה עושה שם? ואז מגיעה המילה הורה. בעברית מלשון הוראה, תפקיד ההורה הוא להורות לילד, איננו יודע דבר הילד, לאן הוא הולך, כיצד עליו להתוות את דרכו, מה המוצגים, מה הדרך ההתנהגותית, מלשון מנהג הפשוט שלצריך להשכיל ולהכיל בנפשו, שאם בו הזמן הוא יפרח מתוך הבית וידע לעשות את זה לבד, וכמה שלד יותר עצמאי יותר טוב, שוב עליי להורות לילד, על פי דרכו, שנאמר חנוך לנער על פי דרכו, לא על פי דרכי אלא על פי דרכו, הוא אוהב בישול, הוא אוהב ציור, הוא אוהב מחשבים, מה הוא, מה המהות שלו, אבל ערכים בבית, דרך בחיים, זה עליי להראות לו, להתוות לו, וכיצד עליי להראות לו, מתוך היותי מודל אישי עבורו. ואז הכל מתחיל מהמילה זוג, במילה זוג, אם אני מצייר אותה, האות זין, עוד ו' באמצע כמראה, ועוד ג' מכאן. וזה נראה כמו שתי פנים שמסתכלות זו אל זו. בני הזוג מחייכים אחד לשני, אוהבים אחד את השני, ישנים זה ליד זו. בני הזוג חיים ביחד בהרמוניה, באחדות, ביחד גוצרים מערכת של עשייה. האחד לא יכול לעבוד בלעדי השני, כי כל אחד זקוק ונצרך לכל המערכת, ואינני יכול לעשות לבד הכל. לכן השם חילק בין שני הגופות בתוך הנשמה בין הזכר לנקבה, וקבע שכל אחד יהיה אמון, וביחד הם ייצרו את הסימפוניה הפילרמונית, ההרמונית, שנגן ביחד על כל מה שהחיים מביאים אליהם, ויש הרבה חינוך, ביטחון, כלכלה, עבודה, חינוך הילדים, ועוד ועוד. כמה אפשר שאדם אחד ייקח על עצמו לפני שהוא יתמודד? לכן צריך את השניים הללו, מביא אותנו נישואין. נישואין בא מלשון להתנסות, לא מלשון נישואין בסמך, מלשון נישואין, מלשון נישואין להתנסה על איפה שהייתי קודם. אדם נשוי, או אדם אב או אם לילדים, איננו אותו אדם שהיה כבר פעם, אותו אדם רווק, עם כל הכבוד, זה אומרים אצלנו, זה מום שעובר עם הזמן, כיוון שאין לו עוד את הניסיון האישי, כיצד עליו לתרום את עצמו לתוך עולם הילדים, החינוך, האחריות שעליו לשאת בתוכו, ולכן נישואים מלשון נושא את הדברים ביחד עם החיים ועם עצמם. ולכן גם מילה קידושין, שאדם מקדש את עצמו, מייחד את עצמו, מתמקד במקום אחד, ולא מקומות רבים בחיים מול בן או בת הזוג שלך שלך. כן, אני מאחל לכולנו שנשכיל לצאת לדרך הזאת, ללכת בדרך הנכונה, ולהשתמש בשפת הקודש לא רק כמותג, אלא כסממן דרך,
כאבן, כציון דרך, להראות לנו מה הדרך שעלינו לצאת אליה, כדי להראות לנו את הדרך שבה הקדוש ברוך הוא רוצה שנצא. אתכם, בהצלחה רבה.